אני רוצה שהרגליים שלי יהיו צמודות לאובניים, טיפה מעל האובניים, ולראות שאני נעוץ בירכיים ומגיע למרכז האובניים, ואם הרגליים שלי כאן והן לא מגיעות, אז או להגביה לי את הטוסיקות הרגליים, או להיות ממש נעוץ באובניים עצמם. אז בגלל זה חשוב לראות שהאמבטיה ממש יציבה. בכללי אני רוצה שהאמבטיה תהיה סגורה במרכז, בסדר? בודק עוד פעם, נזכר בדוושה, אני רוצה להיות תמיד בשליטה לדוושה, אז טיפה לפדל, לראות את הכי מהר, לסובב הכי לאט, לראות איך זה הכי לאט, לראות איך זה הכי באמצע. וטיפה לשלוט בזה עכשיו. טיפה נותן יחס לגוש שלי, וזורק אותו. אז אני יכול גם לעשות טיפה תנועה של עיגול כזה, כי אם היה לי פה שקע פנימי, היה לי נקלע פה אוויר, ואני רוצה שלא יהיה לי אוויר בפנים. אני מזכיר גם בלישה מה המטרה שלנו, זה לערבב את כל החומר שהוא יהיה הומוגני, לדחוס אותו, שזה בעצם אותו דבר. לא, בעצם לדחוס אותו זה להוציא את הבועות אוויר שיש בפנים, ולסדר את החלקיקים בצורה של האובן. אז עכשיו, אחרי שעשיתי את זה, אני זורק אותו למרכז. עכשיו, זה לא במרכז, אז אני לא מרים וזורק, אני מחבק ודוחף. אתם זוכרות מה עכשיו? עכשיו אני אשאל אתכם כל פעם. להצמיד אותו, לא עם האצבע. אוקיי, מה לפני כן? מישהי זוכרת? מסובבים עם היד ו... מתחיל למרכז ככה. אז לא, זה אחרי זה. מסובבים עם היד. נכון, אז יד אחת מסובבת לאט, אני עוד לא עם הדוושה, יד אחת מסובבת לאט. זה ממש תרגיל בקואורדינציה. יד אחת נותנת מכות אחידות בצורה של כף באלכסון, שמדביקות לי את החומר. זה גם מדביק לי את החומר וגם מתחיל למרכז אותו. יד, מסובב קצת את האובניים לאט, בא עם אצבע ימין ורק מדביק פה את התחתית. אני מזכיר, אם ישר תסובבו ותלחצו חזק, האצבע שלכם תימשך ותלך קדימה, תימשך. אז אני רוצה רק להניח את האצבע, לשעות פה, ואז לאט לאט ללחוץ, ותראו איך זה מדביק לנו יפה את התחתית, ולראות שהוא דבוק. מה עכשיו? נכון, אז אני מרטיב עכשיו את הידיים ממש טוב, כי החמר כל הזמן רוצה לשתות את המים, ואם הידיים שלי יבשות ואני לוחץ אותם, אז זה נתפס וכאילו מושך לי את היד ואת החומר, והוא לא מצליח להחליק לי בין הידיים. אז אני כל הזמן רוצה ממש שהידיים שלי יהיו רטובות. אני נעוץ בירכיים, זה כמו התנועה של הלישה, זה פרקי כף היד, הכריות האלה שמתחת לאגודלים. טיפה הולכות קדימה, האצבעות שמרות על הצדדים, ואני נשען על החלק פה העליון. דוחף קדימה, אני מזכיר לכם מה צריך להיות מסומן, אתם רואות? זה ממש סימן לי איפה אני אמור ללחוץ עם הכריות האלה. נשען קדימה, והאצבעות שלי מהצדדים. ומחכה. זה לא ללחוץ חזק ומהר, זה להניח, לחכות, לדחוף קצת, לחכות. לדחוף קצת, לחכות, לדחוף קצת, לחכות. אם אני לוחץ מהר את החומר, הוא לא נלחץ בצורה אחידה. אני צריך כל פעם ללחוץ אותו קצת, לתת לו רגע לקבל את הצורה שאני לוחץ אליה. אז בכל השלבים הראשונים הסיבוב הוא מהיר, וכל השלבים באובניים, האצבעות שלי, הידיים שלי מתקרבות לאט לאט. הגלגל מסתובב, והאצבעות מתקרבות לאט לאט, הידיים מתקרבות, וכל פעם מחכות ודוחפות. עכשיו הדבקתי את החומר, הוא דבוק לי ממש לאובניים. אתם זוכרות מה עכשיו? מרמים ומורידים. שאיך זה, איך עושים את זה? מרמים יד אחרי יד כזה ככה. נכון. ואז בדחיפה זה... לא, זה בירידה אבל. נכון, אבל זה בירידה. אז אני בעצם דוחפת יד שמאל קדימה. נעוץ בירכיים. דוחפת יד שמאל. האצבעות שלי פה מתחילות לאסוף את החומר. אז התנועה שלי היא הישענות קדימה בכלל. אני רק נשען קדימה, ותראו, רק מעצם ההישענות החומר מתחיל לעלות. אני מנסה, גם אני מרטיב כל הזמן, כי זה מתייבש, אז אני רוצה להרטיב, ואני מתחיל לאסוף פה עם האצבעות. אתם רואות, האצבעות שלי מתחילות לאסוף את החומר מלמטה. ומחכה, כל פעם הן קצת דוחפות לכיוון היד פה, אבל זה בעצם יד שמאל, היא דוחפת קדימה, והאצבעות כל פעם דוחפות קצת ומחכות.
מקרבות את האצבעות קצת ומחכות, אבל זה בעצם קורה עם יד ימין שעוזרת לי לדחוף את האצבעות לכיוון יד שמאל שדוחפת קדימה. אתם מבינות את הדיוק הזה? זה לא אני דוחף ואז עכשיו אני דוחף לכאן אז בעצם אני הולך אחורה, זה אני תמיד דוחף קדימה, מחכה ולאט לאט מקרב עם האצבעות. סבבה? אז אני ממש רוצה להעלות את זה מלמטה, האצבעות שלי פה אספות, יד ימין עוזרת לי לסגור, ואני בעצם עושה תנועה של אוהל כזה, ממש אוהל, כי אני רוצה שזה יהיה הדרגתי, שזה לא יהיה בצורה של כזה כפלים, שזה יהיה ממש בסיס יותר רחב, וכל זמן זה הולך ונהיה צר. אז אני מתחיל לעלות, ומתחיל לעלות את האצבעות לאט לאט, ואתם רואים, החומר עלה לי למעלה, אני יכול עוד קצת, עוד יותר, ממש לדקק את זה. מה הפעולה הזאת עושה? לדעתכם? דוחסת, ומה עוד? ממרכזת. מכינה את החמר לקראת הסיבוב. נכון, אז בעצם זה פעולה שהיא כמו הלישה שלנו, רק על האובניים. זה כמו לישה שהיא מסדרת את החלקיקים, גם דוחסת את החומר, ממש כל מה שאמרת, בועות אוויר, היא אולי מוציאה, לא תמיד, אבל היא בעצם מסדרת את החלקיקים בצורה של האובניים. וגם מערבבת את החומר. אז הרבה פעמים כל מה שלא ממורכז עולה למעלה, ולפעמים יהיה לכם פה כל מיני ספירלות ודברים, כי למטה כבר מרכזתם, ואז למעלה כל מה שלא ממורכז עולה לפה. אז אם היה לי פה משהו לא ממורכז, הייתי בא עם האגודלים, דוחף את האגודלים, אחד כלפי השני ומוריד את החתיכה. עכשיו זה היה ממורכז, אבל סתם שתדעו, מוריד, כי אני לא רוצה חומר לא ממורכז. אני רוצה שהכל יהיה ממש ממורכז, אז לפעמים עדיף להוריד חומר, מאשר להיות עם חומר שהוא לא ממורכז. אם נתלש לכם חומר בכלל, אני לא דוחס אותו ומחבר, חומר שנשתמש בו בפעם הבאה. ואז אתה מתחיל את הפעולה מההתחלה אם זה קורה, אתה לא מוסיף עוד חומר. לא מוסיף עוד חומר, אני נשאר כל פעם עם החומר שנשאר. אז זה יכול להיות מתסכל, כי הרבה חומר יורד, אבל זה בסדר. זה כל מה שלא ממורכז, אני מתנפה. מה אני עושה עכשיו? דוחס למטה, אם עושה. נכון, עלייה וירידה, אבל בעצם אני רוצה להישען קדימה, עם הפרק כף היד הזה, נשען קדימה. אני מוריד את החומר למטה, אבל זה לא מגיע מתוך אני מוריד אותו ככה למטה, תמיד זה מתוך הישענות. תראו איך אני מטה את החומר קדימה, אתם רואות? האצבעות שלי פה מחבקות, אתם רואות שהוא הולך קדימה? נשען קדימה ומתחיל לדחוף את החומר קדימה. יד ימין עוזרת לי לדחוף היא עוזרת לי לדחוף את זה ככה, היא באה בצורה כזאת, וזה בעצם כמו תבנית. האצבעות שלי זה הצד, החלק הזה זה החלק העליון, ויד ימין עוזרת לי לדחוף את יד שמאל, ואני לאט לאט מוריד ומחכה, וזה מתוך דחיפה קדימה. יד ימין יכולה לגעת פה, אתם רואים? זה ממש סימן לי איפה זה נוגע. אוקיי, יש שאלות? מעולה. עכשיו, אם זה לוקח לכם מלא זמן, אני רוצה שהיום תעשו, אם זה לוקח לכם מלא זמן העליות וירידות, אל תעשו 3 עליות וירידות, זה חשוב מאוד, אבל אני רוצה שהיום יצאו לכם כלים, אז שזה לא ייקח לכם את כל הזמן. אז תראו, זה בערך הרמה של העלייה וירידה. אני מרים את החומר יחסית מהר, זה אמור להיות יחסית מהר, ומוריד אותו. אני מזכיר שאם לוחצים חזק מדי, והיד יבשה ואני לוחץ חזק, הגוש יכול להישאר לי ביד והגלגל מסתובב והגוש כבר לא מחובר לאובניים. אז אני עושה את זה באיזושהי לחיצה הדרגתית עם הידיים רטובות. הורדתי פעם אחרונה, נשען קדימה, האצבעות שלי פה שומרות. אתם רואות, זה כמו תבנית. זה הצורה החיצונית של הצד, זה הצורה העליונה, ויד ימין יכולה לעשות קראטה, או עם הקצה של האצבע של הזרת, או עם החלק הזה. מהמרכז של החומר, אני בא למרכז, ממש לקודקוד המרכזי, ונשען עם האצבע שלי, ועושה קראטה כזה, כמו קראטה של יפנים, נשען קדימה, ומחכה שזה יסתדר בצורה שאני רוצה. ממש קראטה, ועכשיו יש לי פה דפנות יחסית ישרות, ותקרה. בסדר? הרבה פעמים אני אוהב לעשות את זה גם ככה, לשים את יד ימין
במרכז, כאילו בקראטה, ולמשוך לאט לאט את הקראטה לכיווני. רואות? זה בעצם מסדר לי את החלק העליון. ויד שמאל תמיד שומרת על הצורה. ופה האצבע שלי, תראו, היא כמו משהו שאוסף את כל החומר הלא ממורכז. אז אני אוסף אותו ושם אותו במים. עכשיו עשית את זה בשביל להתחיל לפתוח? עכשיו עשיתי את זה כדי להתחיל לעשות צילינדר. עכשיו, הבסיס הזה, זה נחשב שהחומר ממורכז. זה, אם לא ממורכז לכם לגמרי, יש דבר כזה שבהתחלה אני קורא לזה ממורכז דיו, שזה ממורכז מספיק כדי להתחיל לעשות כלי. עכשיו, זה בסדר אם זה עדיין לא ממורכז. אני עושה את זה שנים ואני התאמנתי על זה הרבה. זה בסדר שלכם זה לא הולך בדיוק ככה, אנחנו בחמלה עם עצמם. אבל משהו שחשוב לי שתדעו, זה הגודל של הבסיס עכשיו, זה הגודל של הכלי שיהיה פחות או יותר. אז אם אני עושה משהו מאוד צר, יהיה לי מאוד קשה להעלות אותו, כי אז האצבעות שלי, יהיה לי קשה להיכנס איתם פנימה. אם זה יהיה רחב מדי, זה יהיה כבר כלי גדול מדי, ואז זה גם מאתגר קצת. זה בסדר, אבל אני מעדיף שתהיו כרגע בקוטר הזה, בסדר? כן, קוטר. סבבה? מה אני עושה עכשיו, אחרי שמרכזתי? את עושה את זה ככה, אבל את עם ציפורניים ארוכות. טוב. אז איך אני עושה את זה? אתה עושה פרפר. לא. אוקיי, אז לפני זה הפרפר, אני קודם לוקח הגודל של יד שמאל. אני יכול לחבק טיפה את החומר. הגודל במרכז. שתי אצבעות של יד ימין עוזרות לי לדחוף את החומר במרכז לאט לאט, ואני יורד כל פעם קצת. כל פעם קצת, ומחכה. אני מזכיר, אם הייתי דוחף מהר, זה כבר היה יוצר לי חוסר מרכוז. אז אני כל פעם דוחף קצת ומחכה. דוחף קצת ומחכה שזה ממש יקבל את הסיבוב בכל החומר, את הדחיסה שלי בכל החומר. זה רק בשביל התחתית, לפני שפותחים? נכון, זה רק כדי להגיע לתחתית שלי, שכמה אגב אני רוצה בתחתית. יפה, איך אני בודק? אפשר להתחיל מיותר, כי אני ממש קצילה בזמן. כן, את יכולה סנטימטר זה מספיק. זה מספיק, פשוט כנראה את הגעת לפני זה יותר נמוך מסנטימטר, ואז... זה כדי יפה. אז אפשר לעצור פה, סתם, אבל לא כדאי. זה סתם חומר רזה שאין לנו, אנחנו לא רוצים כלי כזה, סתם יהיה כבד. אני מכניס את המחט במרכז, עוצר את האובניים, מחליק את האצבע, כן, מחליק את האצבע כדי לסמן לי את התחתית. האגודל סוגר מהצד השני, מרים ביחד. זה טיפה פחות מסנטימטר, אבל זה בסדר בשבילי. לכם אני מעדיף שזה יהיה סנטימטר. זה סנטימטר. בסדר? טוב. גם אם יש לכם חצי זה ישרוד, אבל עדיף שלא, כדי שיהיה לכם תחתית. אז מה אני עושה עכשיו? עכשיו פותח מהאגודלים. נכון. אז אני שם את האגודלים במרכז, ואני פותח אותם קצת ומחכה. קצת ומחכה. אתם שמות לב, אני כל פעם אומרת אותו דבר. זה מה שקורה באובניים. זה לא בצ'אק פותח. זה ממש רק מתחיל בלהיות מונח בתחתית במרכז. זהו, ומחכה שזה מסתובב. מחכה. ואז פותח קצת ומחכה שזה יסתדר. פותח קצת ומחכה שזה יסתדר. ויכול, אם זה יבש לי כבר, אז אני מרטיב את הידיים. אתם רואים, הכל בסבלנות. זה לא קסם, זה פשוט תנועות קטנות, מדויקות, עם הרבה סבלנות. אם תעשו את זה לפי בול הכללים, הכל ילך לכם מושלם. משהו חשוב בפתיחה, אני פותח ממש לצדדים, לצד ימין ממש ולצד שמאל. אני לא פותח ככה באלכסון, אני לא פותח ככה באלכסון, אני פותח למעלה ולמטה ולא זה. אתם תראו שהאצבעות שלכם יימשכו כל פעם ככה איכשהו. אז לא, אני רוצה לפתוח ולחכות שהאגודלים נשענים אחת על השנייה, והאגודלים הולכים החוצה בזמן שהחלק העליון, החלק הזה שלהם צמוד. אני לא רוצה לפתוח בצורה כזאתי, כי אז זה יפתח לי את כל השפה החוצה, ואני מזכיר, בצילינדר אנחנו רוצים שהשפה תמיד תהיה פנימה, אז אני מעדיף רק להיכנס בה למטה,
ושהשפה עדיין תהיה פנימה. אתם מבינות את זה? אם משהו לא מובן, המפרק תשאלו. לא נפרד, כדי לשמור על אז גם אני שומר עם האצבעות מסביב. אתם רואות, החלק הזה ממש נשען אחד על השני, ואני פותח לאט לאט האצבעות. מה עכשיו? מסדר את השמיים. ככה. את הצבע כזו. לפני. מעלה. תסתכלו רגע, מה הייתם עושות אם הייתם עושות את זה? חומר צריך לעשות. אתה מכניס ליישר את התחתית. נכון, אז אני לוקח את הספוג, סוחט אותו, ורגע לוחץ ומחכה. זיכרון זה נחמד. לוחץ ומחכה, ואני ממש מחכה בכל מקום. אני מזכיר, ככה זה לא מסדר לי את החומר. אני לוחץ, מחכה שזה יסתדר, ולאט לאט הולך ימינה, ויכול לחזור למרכז. בסדר? ימינה ומה? אני יכול ללכת מהמרכז ימינה ולחזור למרכז, או שמאלה ולחזור למרכז, או למעלה או למטה, אבל אני הכי אוהב ללכת ימינה, עדיף הכי ימינה ולחזור למרכז. רק פעם אחת. כן, רק שזה יהיה, אתם רואים, בגובה אחיד. כאילו שזה יהיה ממש תחתית שהיא תראה טוב. מה עכשיו? עכשיו מיישרים את העובי דופן. נכון, שאיך עושים את זה? מה, יש לי אצבעות, לא? איך? מה, שהם ככה? לא, יד כזה. אחת קודם. לא, אוקיי, יש עוד שלב לפני כן? ככה, לא? כאילו, כן, אז יש את השלב הזה, אבל יש לפני זה עוד שלב, שקוראים לו דיקוק ראשוני. זה לפני העלייה. אז עכשיו בעצם פתחתי את התחתית. החלק פה למטה הוא יחסית עבה. באמצע הוא דק יותר, ולמעלה הוא עבה גם. אז אני רוצה שכל השוליים שלי יהיו באותו עובי. אז קודם כל, לפני כן, אני רוצה טיפה לחבק, כי שעשיתי את זה, הכל טיפה נפתח החוצה, אז אני טיפה מחבק, אני מזכיר איך מחבקים, אני נשען קדימה, ומתחיל לחבק עם האצבעות לאט לאט. ומחכה, זה ממש איטי. יכול להוריד פה את החומר. ואז אני רוצה לעשות שתי קירות, שיגרמו לשוליים שלי להיות באותו עובי מלמטה עד למעלה. אז האצבעות שלי ככה, אחת מול השנייה, אצבע אחת ישרה מבחוץ, אצבע אחת ישרה מבפנים, וזה ממש הצד של האצבע. תסתכלו, הצד של האצבע, קשר בין הידיים, ואני מתחיל לקרב את האצבעות אחת כלפי השנייה, בלי להתקדם עם האצבעות לפה, לחכות תמיד בצד ימין. אני יכול גם ממש להכניס מרפקים כדי להיות צמוד לגוף שלי, ולחכות שהאצבעות שלי יהיו כמו שתי קירות, אתם רואות? שגורמות לשוליים שלי להיות בעובי יחיד. עכשיו זה עובי יותר אחיד ממה שהוא היה, ובסוף, בסוף, בסוף אני מסדר שפה. אז אני עוד פעם דוחס קצת את התחתית, ומסדר שפה. קצות האצבעות של יד שמאל מתקרבות, והצד של יד ימין נשען, ואני מסדר טיפה את השפה. בסדר? וזה בעצם תבנית כזאת, שתי אצבעות האצבע זה הצד של האצבע, מתקרב, וזה בעצם כמו תבנית שאני נשען והאצבעות מקבלות את הזה. אז כשאני עושה את זה חשוב לי שלא תלחצו את האגודל והאצבע, כי אז זה ידקק לי את השפה. אני רוצה דווקא שהשפה שלי לא תהיה דקה כל כך. הרבה פעמים עושים שפה ממש דקה ותחתית ממש שווה. יותר חשוב לי שיהיה לכם עובי יחיד מלמטה עד למעלה. אוקיי, מה עכשיו? זה היה דיקוק ראשוני. עכשיו מה אני עושה? נכון, אני עושה עלייה ראשונה. אז העלייה הראשונה שלי זה אגודל מבחוץ, בחלק התחתון. והוא מתחיל להיכנס לתוך החלק התחתון, וכל פעם הוא נכנס ומחכה. נכנס ומחכה שהחומר יסתדר וייצור לי את התעלה הזאת, אתם רואות? אני ממש אוסף את החומר מלמטה, אצבע של יד ימין עוזרת לי לדחוף את האגודל, אני מרטיב קצת את החומר, מוריד את המהירות, מרטיב את החומר, עוד משהו, אני מרטיב ככה, אני לא מתחיל לשפוך פה מים בכל איך זה לא עף לכל כיוון? כי אני שם ממש קצת על השפה וזה מרטיב לי את הדפנות. זה לא מלא מים, אני לא רוצה הרבה מים, אני רוצה שיהיה לי בול מים רק להרטיב את הדפנות שלי.
אז אני לאט לאט נכנס אתם רואות? אני ממש עושה פה תעלה. אצבע מבפנים, שומרת? ואני מתחיל לעלות את זה פנימה. לא החוצה, פנימה. שהאצבע שלי מבפנים היא טיפה מעל האגודל, ואני מתחיל לעלות ככה. בסדר? אני כל הזמן עולה עם המרחק שווה בין האצבע לאגודל, ואני עולה לתוך החומר. כי אני רוצה שהוא ייכנס פנימה. אז אני מתחיל לעלות לאט לאט. מושלמת. ומסדר שפה בסוף, שזה קצות האצבעות. זה אותה תנועה, זה כבר אותה תנועה של הקצות האצבעות, ואצבע אוסף את החומר. זה עלייה ראשונה. ועוד פעם מרטיב את החומר. זה עכשיו אותו דבר, אבל שזה הופך להיות אצבע מצד ימין, עושה תעלה פה, לאט לאט נכנסת ועושה תעלה, ותמיד אני עובד גם מצד ימין למטה. אצבע מצד שמאל עושה תעלה מבפנים, זה בעצם תנועה כזאת. אני עושה תעלה קטנה מלמטה, תעלה קטנה מבפנים, והאצבע הזאת היא טיפה מעל, כי יש לי את התחתית, נכון? מבפנים. אז היא טיפה נכנסת פנימה, אני עושה שתי תעלות, ומתחיל לעלות לאט לאט. זה תעלות, את רואה שיש לי פה שקע כזה, שאני נכנס, זה בעצם שקע שאני אוסף חומר, שהחומר יתחיל לעלות בצורה אחידה. זה בעצם צביטה, אני צובט את החומר משתי הצדדים. בואו תראו, גם מבפנים יש לי תעלה קטנה, שלחצתי החוצה. אני לא יודע אם תראו את זה בסרטון, אבל יש לי תעלה קטנה החוצה, ותעלה קטנה פנימה מלמטה, והאצבעות שלי שהן עולות, הן לא הופכות להיות ככה. תמיד האצבע החיצונית דוחפת יותר חזק פנימה, שהיא מתחת לאצבע העליונה. בסדר? אז האצבע העליונה גם לוחצת, אבל היא יותר מרפה ומקבלת אליה חומר. אז אני מתחיל ללחוץ חומר לכיוון... כן, בדיוק. האצבע שבפנים נותנת קונטרה, כי היא דוחפת פנימה חזרה. היא יותר מקבלת, אוספת החומר, היא נותנת קונטרה, היא לא לוחצת חזק. ובסוף קצות האצבעות ואוסף שפה. זה העלייה שנייה. אוסף את החומר, מרטיב את החומר. ופעם אחרונה. עכשיו כבר קשה לי להיות ככה, אז אני ממש עם יד ימין בא מלמעלה, עם יד שמאל בא מלמעלה, יד ימין נעוצה בירך, ממש או במותן, עושה את תעלה למטה, ובעצם אני נעוץ רק בירך, ויש לי תמיד קשר בין הידיים. קשר בין הידיים ממש עוזר לי לשלוט בתנועה, כי תחשבו אם הייתי בא ככה, אפילו ככה, אין לי בעצם חיבור ליד. זה ממש עוזר לי להיות במרחק אחיד מהאצבע הזאת. אתם מבינות? זה כאילו איזה משהו במוח שלנו שעוזר לנו. אז אני מכניס ממש את היד, והאגודל שלי יורד למטה כדי להתחבר אפילו לאגודל, ככה זה מספיק. תעלות משתי הכיוונים, מסובב לאט, הרטבתי את החומר, נושם תוך כדי ומתחיל לעלות לאט לאט. ממש דיקקתי את זה. כל עלייה תמיד צריך להתחיל מלמטה. אפשר להתחיל מהמקום שהפסקת. אני יכול עכשיו לעצור. ראית, עצרתי באמצע. להרטיב את הידיים. לחבק קצת ולחזור לאותה נקודה. למטה זה כבר ממש מתחיל לקרוס לי כי דיקקתי מדי, אבל זה יסתדר. אני אראה לכם איך מסדרים את זה. זה שורד לנו העובי הזה? כן. אז אני רגע מסדר את זה. ואני עולה ממש לאט. נושם תוך כדי, מסדר שפה. ראיתם, היא הייתה דקה ועכשיו איבדתי אותה קצת. וטיפה מחבק את זה. אוקיי. אני רגע הולך לסדר את זה קצת. כשאתה מכניס את כל היד בפנים, מה היא עושה מבפנים אז אני מכניס את כל היד, אבל בעצם אני עובד רק עם הקצה של האצבע. זה מה שדוחף לי החוצה. אוקיי, אז אני רגע טיפה מחבק את זה. אוסף פה את המים מבפנים. מכניס את הספוג. רוצה לאסוף את המים מבפנים. זה טיפה דק, אז זה רוצה לקרוס לי כל פעם, אבל אני אסדר את זה.
הגזמתי עם הדקות. לא ללמוד ממני. אוקיי. אבל עכשיו אני יכול לסדר את זה עם הכליית עץ. זה הופך להיות האצבע הימנית שלי. אני מתחיל להתקרב איתה מצד ימין למטה. אני מחזיק אותה חזק, 4 אצבעות והגודל, וזה מגיע מצד ימין למטה, אני רק מתקרב איתה לתחתית. אני לא ממש נשען על האובניים ככה, אני רק מילימטר מעל אפילו האובניים, מחכה ומתחיל לאסוף את החומר. אצבע ימין באה מלמעלה ומתחילה לדחוף את הצד לכיוון הכליית עץ, ואני מתחיל לקרב את החומר לכליית עץ. מה זה? אצבע של יד שמאל, נכון. ואני מתחיל לאסוף, ורגע בואי, גל, תצלמי פה. תראי איך כל פעם נאסף בכליה חומר רק בנקודה עם האצבע מבפנים שדוחפת, את רואה? כן. זה לא כל הכליה וכל האצבע, זה הקצה של האצבע דוחפת פה ועולה לאט לאט. זה ממש חשוב, תראו את זה בבית, זה ממש חשוב. שתעשו את זה, שזה ממש קצה האצבע דוחף לכיוון הכליה. זה גם מחזק לי את החומר, דוחס לי את החומר, מייבש לי את החומר, כי כשהוא מתחיל להתייבש, הוא מתחיל להתייצב ולהתקבע. איזה מטורף זה עכשיו, וואו. וככה כאילו, נכון? אנחנו שומרים אותו היום, כי אנחנו עושים לו צד שני. אתם צריכות לראות איך עושים צד שני. אז היום אנחנו רק עושים צילינדרים. מה זה צד שני? כאילו התחתית? אתם תגלו עוד 2 שיעור. כן, את התחתית. ועוד פעם אחרונה, ראיתם? ייבשתי את הכלי, הוא נראה עכשיו יציב, אחיד, יחסית, כאילו זה. קצות האצבעות והצד של האצבע, ואני מחכה שזה יסתדר. זה ממש ליטוף. זה ממש ליטוף. מלטף, מלטף. בסדר? וחשוב שהאצבעות יהיו רטובות. דבר אחרון שאני רוצה ללמד אתכם היום זה לחתוך שפה. עכשיו, כנראה שהשפה שלכם לא תהיה אחידה, זה בסדר, כי כל מה שלא ממורכז עולה למעלה. אז אני רוצה שהשפה שלנו היום תהיה באותו גובה, כי עוד שבועיים אנחנו נהפוך את הכלים ונרצה לעבוד עליהם שהם מפולסים. אז איך אני עושה את זה? קצות האצבעות, לא קצות האצבעות. אני רק מסמן, קודם כל, אם היה לי פה עכשיו שפה שהולכת ככה למעלה ולמטה, הייתי רוצה לבוא לנקודה הכי נמוכה של השפה, ולבוא 0.5 סנטימטר מתחתיה. אז אני בא 0.5 סנטימטר, ורק מסמן פה את החומר. ואצבע מבפנים, ממול, זה ממש אצבע ממול, ואני רק מסמן את החומר, וכל סיבוב אני נכנס מילימטר לכיוון האצבע שלי, מסובב לאט, עד שאני מגיע, ושאני מגיע לאצבע שלי, אני עוצר ומרים. בסדר? ואז אני אחרי זה מסדר שפה. עוד דרך לחתוך שפה זה עם החוט. קצות האצבעות, יכול להיות שבגלל שזה דק זה יעוות לנו קצת הכלי, אבל בעצם מה שאני רוצה לעשות זה קצות האצבעות. אם השפה דקה מדי, אני לא ממליץ לכם. יכול להיות שעכשיו זה יעוות לי הכל, אבל אני לוקח את האתגר הזה. אז אני לוקח את החוט, מחזיק אותו ממש צמוד כמו חוט דנטלי, או שפם. אז אני לוקח, מסובב לאט, מוריד מילימטר ומחכה. 0.5 סנטימטר, מחכה, עוצר ומרים. בסדר? עכשיו לא סיימנו, אנחנו גם אוספים שפה, אנחנו רוצים שהשפה שלנו תהיה אחידה, אז עוד פעם, ליטוף קצות האצבעות. השפה שלי עכשיו דקה מדי, זה לא טוב. אתם לא רוצות להגיע לשם עדיין, אנחנו רוצים שהשפה תהיה טיפה יותר רבה. למה? מה קורה עם השפה דקה מדי? לא, זה בסדר, זה ישרוד. פשוט אני לא רוצה שעכשיו אתם תגיעו לרמה כזאת, כי יהיה לכם יותר קשה בצד השני. בסוף, דבר אחרון שאני עושה, אני לוקח את הצד השני של הכליה, ומתקרב עם השן הזאת לאט לאט לכיוון החומר, ואוסף פה את החומר. רק בתחתית, אספתי פה את כל התחתית, וזה בעצם מסדר לי כבר את החומר לצד השני. בסוף, אני יכול רגע לאסוף פה את כל הבוט שנדבק לי. נושם עמוק, עוצר את האוזניים, לוקח את החוט, מותח בין האגודלים, מעביר
מלמטה. בזמן שהגודלים שלי מתוחים ואני מצמיד אותם לאוזניים, אני מעביר את זה. שם מים, הרבה מים שזה יעבור מלמטה, ומעביר מהר עוד פעם. יכול להעביר גם פעמיים ככה. אם זה לא זז, אני בא עם האצבעות שלי מפה, וטיפה דוחף לכיווני. מחליק אותו. עכשיו, האצבעות שלי באות לגובה של האוזניים, דוחף את הכלי לאצבעות, ומניח אותו בעדינות. בסדר? מזכיר לכם, דבר אחרון, לאסוף את החומר פה, לייבש טיפה את האוזניים. אפשר לאסוף גם את הבוץ, סתם שלעבוד נקי ומסודר, אני ממליץ ואוהב, זה תמיד טוב. ולפני שאתם מתחילות עם גוש חדש, רגע לייבש את הידיים, אפשר כאילו לתוך הקערה, ככה. לקחת גוש חדש, לתופף אותו ולהתחיל חדש.